בואו נכיר את החבר'ה של הבחירות. איך אתה משכנע אנשים להצביע למועמד שלך? רוצה לעשות תחבורה ציבורית לים בשבת. אה, יפה, מלא קריזמה. ואם לא תצביעו, אתן לכם שני ביסלי גריל. לא עברת מיונים לג'וב הזה. לא. כמה סנדוויצ'ים כאלה דפק? לפחות 5. רק שיגמר היום הזה. שלא אכפת לך עכשיו מצידך שהיטלר יהיה ראש העיר. עכשיו נער שתופס מצביעים פוטנציאליים עוד 5 שנים, מטריד אמריקאיות בעגלות. אתם רואים תושב רמת גני, אני רואה מועמד דרוזי. אבל זה יפה שסוף סוף, אתה יודע, הבחירות, אחרי 5 שנים סוף סוף יש לך עבודה ליום אחד. כן. יש 2 מעטפות, גם לא הבנתי. אני פתאום בא ויש 2 מעטפות עליי כזה. נראה לי לקחת מעטפה של LSD. אני זה התסריט שלי, כי אתה יודע, זה לקח לי זמן לחשוב על זה. זה לקח הכל גלובל. מפתח בבחירות או אוכל ראשים. אתה בעצם אחד המצביעים הגדולים של העיר? אני מתמודד. אתה, מה? רגע, אני לא יודע, אני מצטער, אני לא יודעת עם מי זה. אני מספר 6. תראה לי אותך. 6, כן. דווקא יש לך, כן, יש לך פוטנציאל להיות מושחת.